חיזבאללה הזו זה מחנה גליס. זה הבית החדש שלך בחודשיים הקרובים. מה? אתה רוצה פעם לרשת את העסק שלי? אתה רוצה לשבת בכיסא שלי? אז תוכיח לי שאני יכול לסמוך עליך, שאתה מסוגל להנהיג, שאתה מסוגל להוביל אנשים אחריך. מה להוביל? לאן? לניצחון. כל שנה יש פה במחנה תחרות. השנה אתה תהיה זה שיוביל את הצוות שלו לזכייה באליפות גליס. על דרך אתה גם תקבל כמה ערכים. ערכים, אבא? לא, זו מילה די גדולה יחסית לאחד שהביא את הבן שלו לפה בשקר. טוב, מה, זה מה שאתה רוצה שאני אלמד ממך? אתה יודע מה? אתה צודק. גרשון, בוא נזוז. אבל מהיום אתה לא מקבל ממני יותר שקל. אין מחנות גישה, אין חול, אין בגדי מותגים, אין כלום. אם אתה רוצה משהו, בבקשה, תעבור תקנה מה שאתה רוצה, מהכסף שאתה מרוויח. טוב, קבל את המנוע. אתה חושב שאני מסתלבט כל היום, אבא? אתה חושב שאני לא ראוי להוביל את החברה בעתיד? אין בעיה, כשנגמור פה, אתה תחנן שאני אכנס לעסק. נגמור פה, אתה תחנן שאני אכנס לעסק. צריך הוכחה מהבן שלך שווה, קיבלת. אני הולך להוביל כמו שאף אחד בחיים לא הוביל, ואני הולך לקחת פה כל משימה. ושיהיה קיץ נעים, בבוש. כדי להגיע לסביבה תצטרכו 1000 רגליים. טוב, זה ברור שאנחנו צריכים ללכת לכיוון הזה, רק מה זה 1000 רגליים? אולי צריך להחליף את האותיות. אני יודע, בשביל 1000 רגליים צריך 500 אנשים. וכמה אנחנו? 7. אני לא יודע. רגע, רגל זה לא מידת אורך? נכון, 30 סנטימטר. אז להכפיל ב1000, צריך לרוץ 300 מטר לכיוון הזה. יפה. אני רואה שהולכת להיות לי תחרות קשה שונה במחנה. לא, אני לא באתי לפה להתחרות. מה שחשוב לי זה עבודת צוות, שכולם ייהנו. הגעת למקום הנכון. יאללה, חבר'ה, קדימה באו 300 מטר לכיוון הזה. כן, כי לי זה מרגיש יותר כמו איזה 197 מטר כזה. איך סופרים מטרים בכלל? זה קשה. לא כמו צועדים. מה זה, אולי זה אפליקציה לזה? שזה נקרא לרפות? יונתן? לא שאני לא שמח לראות את הבן שלי נתבע ככה לספר, אבל אולי תעשה איזו הפסקה קטנה כשאתה אוכל. צודק. גם יש עליו את הקטן קטשופ מאתמול. טוב, אני חייב לראות איזה ספר, תפס אותו. רגע, הלאה. אני יודע מה אתה רוצה להגיד עכשיו. ביקשתי ממך מיליון פעם להפסיק לקרוא את היומן של אמא שלך. תאמין לי, מה שאתה מחפש בו לא קיים. כתוב פה שאמא חיפשה את העיר העבודה. אני חייב לדעת למה. די, יונתן, די. אבא, זה הדבר היחיד שנשאר לי ממנו. יונתן, אי אפשר לחיות ככה, אי אפשר לרדוף אחרי שאלות. דווקא אתה אומר לי את זה מכולם? אתה שרדפת אחרי לוחות הגורל 10 שנים? אני שילמתי מחיר מאוד כבד על החיפוש הזה. איבדתי את אמא שלך. לא זכיתי לראות אותך גדל מתינוק מדהים לגבר שאתה היום. אני לא מוכן שהבן שלי ישלם את אותו מחיר. אבא, אני יודע שאתה רק רוצה להגן עליי. אבל יש החלטות שאתה צריך להשאיר לי. תקשיב לי, יונתן. תקשיב לי טוב. אני חיפשתי משהו אמיתי. ללוחות הגורל יש תיעוד היסטורי. סרגון היה מלך אמיתי. אנחנו יודעים מתי הוא חי, מתי הוא מת, מתי הוא שלט כאן. לעיר העבודה אין שום תיעוד. אין תיעוד, זה אגדה מוחלטת. אז למה כל כך הרבה אנשים מחפשים אותה? למה אמא חיפשה אותה? כל אחד ששומע על גליסיה מסתקרן. העיר שבה הכל טוב, לאף אחד לא חסר כלום, חיים בהרמוניה מושלמת. זה בדיוק מה שבני אדם מחפשים היום. ובגלל זה נוצר כל המשל הזה. להראות שזה אפשרי, לתת תקווה. אבל זה כל מה שזה. משל. אמא מצא הוכחה. תראה. על עץ הצומח מהסלע? לפי האגדה, שם מתחילה הדרך לעיר. זה בדיוק מה שמוכיח שזו אגדה. עצים לא צומחים מסלעים. עצים באמת לא צומחים מסלעים. מה? במה אתה מדבר? אלא אם כן, את עומדת פה.
אם ארי שואל, תחפי עליי. מה? יונתן, לאן? יונתן, אתה הבטחת שאנחנו ביחד בזה! זה הכל בסדר. זה הכל חלום. פשוט חוזר כל לילה. מאז שהסתכלתי בלוחות הגורל. אני חולם שאת במקום הזה שאני לא מצליח לזהות. אז את מחבקת, אני תמיד בטוח שאת מחבקת אותי, אבל... אז אני רואה את הצמיד המוזר הזה. את אומרת לו שהוא אהבת חייך, שתמיד תהיי איתו. מישהו בדרך מחפשת אותך. אני לא מצליח לזהות את הפנים כדי להיות בטוח. זה ברור שזה אתה. אהבת חיי? איזה עוד יכול להיות? מה, זה באמת דעה, צמיד? תצייר לי אותו רגע, אתה כל הזמן מדבר עליו, שאני יודע איך הוא נראה. משהו כזה. אפילו בחלומות יש לך טעם גרוע. אני הולכת לישון, אתה בא? די עם זה. עוד מעט, אני רוצה לקרוא קצת. אחר כך אתה מתפלא שבאים לך חלומות כאלה, אתה כל היום קורא לעיר עבודה. אמא שלי חיפשה אותה, דני, אני חייב למצוא אותה. אתה חייב להניח לזה. אם אני אמצא את העיר, אז אני אדע שאמא שלי לא... היא לא מתה סתם. זה מה שיעשה אותך שלם? לתמיד? כן. אז אני איתך בזה. עד הסוף. אבל ולא זה שמן. שאנחנו ביחד בזה. כל הזמן. תראה, כל הזמן. זה באסה שאדם לא הגיע? יהפוך את המחנה עכשיו כמוהו. בוא נמש, תראה לי. אתה יודע, דיברתי איתה אתמול. אמרתי לה שאני נורא מעריכה אותה על הבחירה שהיא עשתה. ללכת ככה אחרי החלום שלה? סליחה, הייתי בטוחה שעבר מספיק זמן. זה בסדר. לא, הייתי צריכה להבין שבטח קשה לך לחזור לפה עם כל... יולי, אני לא אחד מאלה שצריכים לעשות רומנטיות בפורום שלך, בסדר? סליחה, יולי. בסדר? אני קצת הגזמתי. החלום שלה תמיד היה להיות זמרת. אז אם מציעים לה לטוס ללונדון ללמוד בבית ספר למוזיקה הכי טוב בעולם, ברור שהיא תיקח את ההזדמנות הזאת. ברור שיש דברים גם שהיא תצטרך להשאיר כאן. אתה יודע שאם אתה צריך מישהו לדבר איתו, אז אני פה בשבילך. לא כמו שנה שעברה כשחשבתי שכולם פה בשבילי. באמת. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, אנחנו הולכים יותר מדי, כבר היינו צריכים להגיע למשהו. צודקת. לפי החישוב שלי עברנו כבר 432 מטרים. אולי טעינו בדרך. וואי, מזל שכולנו פה ביחד, למה לא הייתי מוצא את הדרך חזרה. תודה, אוגו. תודה תגיד לאלכס, זה היה הרעיון שלו. וואי, אלכס, תדע לך שאתה... לא, פה בכלל. אני מקווה שהוא לא הלך לאיבוד או משהו. צריך לרוץ 300 מטר לכיוון הזה? הוא ממש לא הלך לאיבוד. מחפשת את זה במקרה? משימה ראשונה וגליס, כבר אתה מנצח. תחתן. מזכיר לי את עצמי, רק מוצלח. ראית מה זה? רק הגיע כבר מנצח את כל התותחים. כן, היינו בטוחים שהלכת לאיבוד. איך עשית את זה? כן, אלכס, איך עשית את זה? קרמה.
אתה עושה דברים טובים, אתה מקבל דברים דברים טובים, כן. כמו לשלוח את כולנו לכיוון אחד, ואז... חבר'ה, יש לנו מנצח. כולם לחזור לזולה. שמעת אותו. יפה, יפה, יפה. כל הכבוד. טוב, רבותיי, תנו כפיים למנצח שלנו, אלכס. כל הכבוד, אלכס. אתה יכול לחזור למקום. כן? כן. זוכרים שאמרתי לכם שמי שינצח תהיה לו השפעה גדולה על המחנה השנה? בטח שמתם לב שהם מדריכים השנה. לא חשבתם שזה במקרה נכון. אז חברים, תכירו את ראש הצוות החדש שלכם, אלכס.